היי, אני יעל, ואני גרה במצפה רמון. גם זאת יעל, וגם היא גרה במצפה רמון. בעצם אפשר להגיד שאנחנו שכנות, אבל היא יותר ותיקה פה ממני בשכונה. מאז שהגעתי לשכונה שלה, זה ממש משפיע עליה על החיים. היא פשוט בכל מקום. אין יום שאני לא רואה אותה. ואתם יודעים מה? מסתבר שהיא על סף סכנת הכחדה. נותרו פחות מ-4,500 יעלים בעולם כולו, וכמה מאות בכל יישובי הנגב. אז חוץ מלא להכיל אותם ולשמור על הפחים סגורים כמובן, מה אני יכולה לעשות בשביל לשמור על היעלים? לאסוף מידע. אני נכנסת לאפליקציה החדשה של רשות הטבע והגנים, דיווחים לרט"ג. נכנסת באייקון פעולות, לתיעוד קבוצת יעלים, ומשם פשוט זורמת עם השלבים. זה לוקח רק כמה שניות לסיים את הדיווח. ולא לשכוח, לסמן אם רואים יעל עם טאג באוזן, אוקיי? אפשר גם לצלם תמונות ולעלות. זה באמת סופר פשוט, אפילו סבתא שלי יכולה. אוי, זה יישומון פשוט נפלא. ותדע שכל המידע שלנו יחד הולך למאגר של רשות הטבע והגנים ועוזר להם למפות ולחקור את היעלים ולמנוע מהם לגרום נזק לאדם בסביבתו ובעיקר לעצמם. אז קדימה, תהיו שכנים טובים! תיכנסו, תדווחו ותשפיעו! נכון סבתא? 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 סבתא! ראיתי טאג! טאג באוזן! פשוט!